זה הבוקר לשני לשידור, הגענו לתחנת רכבת מילבורן. רגע היסטוריה עבור שלמה. שלמה, מה יש לך להגיד? Well, good morning, ladies and gentlemen. Today is Saturday, Sunday News. היום אנחנו מתחילים לסיורנו לכיוון בסוף הטיול, זה יהיה אייבי רוד. זו תחנת הרכבת שבה צולמה הסצנה הפותחת של הסרט Hard Day's Night. בעקבות הביטלס, תאמר זאת. מי שרואה את זה יודע מה אני מתקשקש. במנהרה הזו רצו כל הבנות אחרי ארבעת החיפושיות, כשבאמצע נפל נדמה לי ג'ורג' הריסון, נפל לרצפה ונכבל קשות, כמעט שבר את הרגל, וזה היה אמיתי. אני אעשה רגע סיור, שיראו את הבניין. המעריצות שרודפות... רגע. כן, דבר. המעריצות שרדפו אחרי הביטלס, אלה אכן היו מעריצות אמיתיות ולא סתם ניצנות. זה הפך את הסרט לאותנטי, כי לא רצו סתם להחליף אותם בניצבות כמו התשתית. בכל המהפכה הזאת, כשכולם רדפו אחרי ארבעת החיפושיות, ונעלם להם פול מקארטני. ובכן, פול מקארטני ישב בדיוק בתחנה במספר 2, להצבוע על מספר 2, והיה מחופש לאיש עם זקן ושפם, כך שכולם רדפו אחריו ולא הרגישו שהוא באמת התחבא שם. עוד מספר דקות יגיע המדריך שלנו, אם בכלל יגיע. ואם לא, שלמה ממשיך את ההדרכה באופן פרטני. לפני 20 שנה המדריך היה בן 50. לא יודע אם הוא עוד חי היום. אוקיי. אז נתפגש בתחנה הבאה. עשיתי. על המלבורן סטיישן. עד כאן. תודה רבה.